אה, כן, אצל הנשים פה, תן לגברת. שלום, כבוד הרב. שלום. אני כבר 8 שנים, אני ובעלי בתשובה בזכותך. אנחנו מאוד מאוד מכבדים אותך ומודים לך על הדרך של התשובה שעשינו איתך. אני קצת מתרגשת, כי אמא שלי אחרי אירוע מוחי מאוד מאוד קשה. כבר עוד מעט 2 שנים. והאמת שבאתי לפה היום כדי שתיתן לה ברכה. כי החלום שלי זה שהיא תקום ותחזור להיות כמו פעם. היא שומרת מצוות? היא לא בהכרה, זאת אומרת, היא לא מזהה אנשים, לא מדברת. הייתה שומרת מצוות? לא. היא לא יודעת את הדרך של הדת. שאני חזרתי בתשובה, היא גם היה קשה לה לקבל. היא לא בהכרה, את אומרת. לא. היא רואה כאילו, היא מסתכלת, מביטה הכל, אבל היא לא מדברת, היא לא... תכסי לה את השערות, אמת פחד. אפשר מכבוד הרב? כיסוי ראש מבורך שלך. בבקשה. ועוד משהו, כבוד הרב, בעלי נמצא כאן בקהל, הוא עומד שם עם הבת שלי, שאתה בירכת לפני 2 שנים, זו הבת שנולדה מהברכה שלך, ויש לה גם בעיה, יש לה אסמטור שהרופאים לא מצליחים לרפות, זאת אומרת שהיא לא עוברת לה. זה מלווה בגירודים, בבריחות, בכל הגוף. שמעתי, עכשיו תשמעי 2 דברים. אחד, מה השם של אמא? שרה. שרה בת? לאה. לאה, השם יזכה אותם בעזרת השם יתברך. אמן. לקום עם מיטת חוליה, לחיים טובים שלום, בזכות הכיסוי ראש. אמן. לגבי הבת שלך, צריך לנסוע למשך חודש לשוויץ, לעיר שנקראת דבוס. ושם עצם השהות במשך חודש מרפאת אסמה של עור. אוקיי. ואיך עושים את כל התהליך הזה? פונים למשרד נסיעות, קונים כרטיס לדבוס, סוחרים שם מקום לשהות, וכן על זה הדרך. אוקיי. אם את רוצה טלפון, אני אוכל לעזור לך במי שעשה ככה, שיש לו ילדה כזאת. אני פגשתי אותו שם, היו שם 8 משפחות כאלה, וברוך השם זה עזר להם. בסדר גמור, ואשמח לקבל את הטלפון. אז תיקח טלפון שלה, בבקשה. הלו. ועוד משהו, הרב, בעלי נמצא כאן גם בקהל. השם שלו זה דוד, הוא עומד עם הילדה שלי, אני רוצה שתברך אותו. הוא מאוד מאוד אוהב אותך, ואני רוצה שתברך אותו שהוא יזכה להיות צדיק גדול, ולהיות בישיבה. אני בן אדם שחיה בפשטות, אני רוצה שהוא יזכה ללמוד בישיבה ויזכה להיות צדיק גדול. חזק וברוך, מה השם? דוד בן רותי. דוד בן רותי, יזכה להיות צדיק גדול ואמיתי? אמן. תודה רבה, כבוד הרב.